הערב זה אירוע נעילת התערוכה הסיבילה 11 בגלריה ביתה בירושלים. זאת תערוכה שעוסקת בנשים נביאות כמו הסיבילות הקדמוניות. זה ערב שהוא כולו מדבר על איזשהו כוח נשי יצירתי, על נשים שמשמיעות קול. במסגרת הערב הזה אנחנו מארחות את שרון וקסלר, שהיא חזאית וגם חוקרת דברים שקשורים באקולוגיה, והיא תדבר כאן על משבר האקלים, וגם יופיע כאן מופע מחול ארקטיקה של היוצרות מעייני בן שרון, יארה נירל ונאיה רשל. עבודה ארקטיקה, יצירת מחול ווידאו שיצרנו יחד, שלוש יוצרות. קוראים לה ארקטיקה כמו היבשת אנטארקטיקה, והיא מדברת בדרכה על שינוי אקלים ועל קרחונים שנמסים ועל בדידות קיומית ועל היכחדות. יצירה עלתה בפסטיבל מחול שלם 2018, ומאז רצה, ואנחנו מאוד אוהבים אותה לאחרונה בחללי גלריות חיילים אלטרנטיביים. אנחנו מוצאים את זה ככה יותר מרגש בשבילנו. וגם חושף לקהלים שונים. נכון. בעיקר נראה לי שזה כאילו מצליח להגיע לכל מיני אנשים, ולא רק קהל חול.